היי של הרווקות, כאן ג'ואנה, ואני כאן כדי לעזור לך. כן, לך שם, שכל החברות המקסימות והאהובות שלך הפילו עלייך תיק. את אוהבת את חברה שלך, היא אחותך בלב, אבל איך שהגיע הרגע המרגש והתחלתם לארגן לה מסיבת רווקות מהחלומות, כולה נעלמו לך. מני, תוכלי רק למצוא פרטים, מחירים, רעיונות, מקומות, אביזרים, אלכוהול, כיבוד וחתן? אנחנו כבר נדאג לכל השאר. בקיצור, מצאת את עצמך מפיקה אירוע שלם, ואת בטח לא ממש יודעת מאיפה להתחיל. אז יש לי רעיון מדהים בשבילך. תתחילי ב-0, ותמשיכי ב-50-697-6768. ככה פשוט, חייגי אליי עוד היום, ואני כבר אדאג שתהיה לכם מסיבת רווקות הכי יפה בעולם. מה שבטוח, לידי, חברות שלך ירגישו כמו מלכות יופי. רוצה פרטים נוספים? ברור שאת רוצה. תרצי לדעת מה כולל האירוע? בטח שתרצי. דברי איתי וכבר היום תוכלי לסגור לאירוע שלך הפעה שלא תשכחו בקלות. אפילו אם תהיו שקרות מהתחת. כשאתם שקרות אני פתאום מה זה יפה.